12 עכשיו ועוד 38 דקות, בתחילת המשדר דיווחה כאן כתבתנו המדינית גילי כהן על פריצת דרך היסטורית מדינית. נשיא צ'אד מגיע היום לישראל, אנחנו אומרים עכשיו שלום לדוקטור דורי גולד. שלום, צהריים טובים. שלום לך, משם מנכ״ל משרד החוץ, בין שלל מעשיך הרבים, והיום נשיא מרכז ירושלמי לענייני ציבור ומדינה. אתה היית בצ'אד במסגרת שיחות חשאיות? קודם כל, הם לא היו חשאיות, אבל הייתי בצ'אד. תספר לנו מתי. במהלך 2016, בעקבות הביקור של ראש הממשלה באפריקה, עם ביקור שכלל ארבע מדינות, אנחנו המשכנו עם משרד החוץ בתנופה מדינית. היה אז באירוע באנטבה, אני זוכרת, באוגנדה. היה אירוע באנטבה, זה היה אירוע המרכזי, אבל נציגים של שבע מדינות הגיעו לאירוע הזה. ואז אנחנו המשכנו עם משרד החוץ לבקר מדינות רבות באפריקה כדי לבנות על תנופה שראש הממשלה התחיל. ומה במסגרת ההמשך הזה של עוד מדינות עשיתם במסגרת התנופה? מה אתה עשית אישית? איפה היית? אני קבעתי, אני הסתכלתי על המפה וראיתי שיש... אתה אז מנכ״ל משרד החוץ, כן? אני מנכ״ל משרד החוץ אז. אני הסתכלתי על הרצועה של מדינות שהתחילה בגיני קונקרי, יש מספר מדינות בשם גיני קונקרי, לאורך הסהרה עד הגבול של סודן, וכמובן שעד... כולל סודן? נכנסת לסודן? לא, עמדתי עד סודן. כן. ואנחנו, צ'אד היא המדינה האחרונה שגובלת בסודן. כן, שכנתה של, של סודן. כן. ובצ'אד מה קרה שם? בצ'אד המשלחת של משרד החוץ הגיעה לנג'אמנה הבירה של... של צ'אד, ומשם אנחנו המשכנו עד אפשר לקרוא לזה בית רשמי של נשיא צ'אד אידריס דבי בסהרה, בנווה מדבר בסהרה, בערך 40 קילומטר מהגבול של צ'אד, ושם ניהלנו דיון מדיני מאוד רציני. מה היה בדיון הזה? אני לא אכנס לפרטים או הדיון עם נשיא צ'אד, אבל ברור שהתחלנו התקרבות. אנחנו יודעים שצ'אד נתקע את היחסים עם ישראל ב-1972. למה? ואני שאלתי, מה קרה ב-1972? הייתה איזו מלחמה? הייתה איזו סיבה? והעוזרים של נשיא צ'אד ענו לי. הם אמרו, כן, הייתה סיבה. הסיבה הייתה לוב. ומועמר קדאפי. זאת אומרת, אין היום מועמר קדאפי, ובקושי יש לוב. לכן יש להם את המרחב תמרון. אבל אז מה הפריע להם, היחסים של ישראל עם לוב? לא, הם כנראה היו תחת לחץ של המשטר הלובי, ולכן הם התרחקו מישראל ב-1972. אבל עכשיו אנחנו בעידן חדש, ישראל מתחילה תנופה מדינית באפריקה, והם רוצים להצטרף. כמה פגישות כאלה אתם מקיימים אז, באמצע 2016, באותו נווה מדבר שם בבית של הנשיא, של אידריס דבי? פה יש פגישה, יש יום שלם שאנחנו מקדישים לשיחות איתו, וחזרנו לישראל משם. איך התקיימו השיחות? תכניס אותנו ככה קצת לצבע שמאחורי השיחות. איך מדברים? יש מתורגמנים? יש גם בין השיחות גם שיחות חולין? קודם כל, כולם דוברי צרפתית, אז יש לנו מתרגמים, אנשים שמתורגמים, ויש לנו אפשרות לתקשר עם כולם. הם גם דוברי ערבית, דרך אגב. זו מדינה מוסלמית. כן. זו מדינה מוסלמית, רוב מוסלמי. למה קשר עם צ'אד כל כך חשוב לנו לישראל? צ'אד היא מדינת מפתח באפריקה היום. כן. היא מדינה שלמשל שולחת כוחות
באזורי סכסוך, והיא דווקא גורם חיובי ליציבות במספר זירות. דיברנו על סודן. בסודן יש אזורי סכסוך כמו דארפור, יש כוחות שמירת שלום שכולל כוחות מצ'אד שהביאו ליותר יציבות ויותר לכיוון של הסדר. הם גם עוד פעילים באזור שפעם קראו לזה הקונגו, Central African Republic, CAR. אז הם מאוד פעילים, מדינת מפתח, מדינה חשובה, והמנהיג שלהם, אידריס דבי, הוא אחד המנהיגים הבולטים באפריקה. ישראל עושה עם צ'אד עסקאות נשק? נותנת להם דברים שהם צריכים בתחום הזה? אני לא מדבר על תחום הביטחוני. אתה הוזמנת היום לאירוע הזה, לקבלת הפנים, או לפגישות עם אידריס דבי שמגיע לישראל? אני גם נוסע לחול היום, אז לא יהיה לך זמן. לא יכול להצטרף, אני לא אכנס לשאלות של הזמנות. עד כמה פריצת הדרך הזו ובואו של נשיא צ'אד לישראל באופן רשמי וגלוי, זו פריצת דרך דיפלומטית דרמטית? זו מדינה חשובה מאוד בכל אפריקה, כמובן, היא מדינה שגובלת על לוב, ויש לה יחסים מיוחדים עם מספר מדינות במגרב, וזה חלק פשוט מהצלופה המדינית של ראש הממשלה, ומשרד החוץ המשיך את הצלופה הזאת, ולכן יש לנו את הפריצת דרך שאנחנו שומעים עליו היום. באומן יצא לך להיות? באומן? כן. שם הייתה פריצת הדרך האחרונה, ראש הממשלה ורעייתו היו שם לא מזמן. דוקטור גולד, לא שומעים אותך טוב, תנסה לחזור ככה לאותה נקודה. הייתי יועץ מדיני של פרופסור. לא שומעים טוב שוב. שמענו אותך מצוין עד עכשיו, אבל משהו השתנה פתאום ככה, בזווית אולי, או בקו הטלפון. לא שומעים אותך טוב. אני אודה לך בשלב הזה, תודה רבה לך דוקטור דורי גולד, לא שומעים אותך היטב, מנכ"ל משרד החוץ על השיחה הזו, פרסומות. מיד חוזרים עם אסתי פרס.